לילה טוב. זה תל השומר, לא יאמין, לא להאמין. אז בואו תראו מה קורה פה. עוד מעט בתולת הים יצא מהמים. לא רואים אותה? טוב, אני אראה לכם אותה במקום אחר. בתולת הים עכשיו בהפסקה, אבל במקומה יש לכם פה שתי שחקנים, הגבר ואשתו, וגם יש פה עוד אחד. עושים מתוקים. איפה הצפרדעים? חביב.